café para mí. אז היה סיום בטוב. אם עזקתי בו איזה של חלק מה... לא, לא הייתי פה. אני לא מבין איך לא תיאמו את זה איתך. אפשר להתחיל? זה על חשבונכם, אז... בבקשה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים ויאמר בי נשבעתי נאום אדוני כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסרת את בנך את יחידך. פרק כ"ב פסוק י"ז. כי ברך אברכך וארבע ארבה את זרעך ככוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים וירש זרעך את שער אויביו. אם כן, הגענו לשלב של הברכות שאברהם אבינו ויצחק אבינו, אחרי שעמדו בניסיון העקדה, מתברכים מן השמיים. אומר רש"י, ברך אברכך אחת לאב ואחת לבן וארבע ארבה אחת לאב ואחת לבן. ככה רש"י מסביר מה שמופיע בפסוק י"ז. מה רש"י רצה להסביר? הכפילות כמובן. עכשיו, כפילות זה לא דבר פשוט להסביר, כי חלק מן המפרשים אומרים שכפילות זו זה דרך הדיבור. זה דרך הדיבור. רש"י זה לא שיטתו. מה? שיטתו היא שאין מילה בתורה כפולה. אם הקדוש ברוך הוא כל מילה זה זהב, זה דבר אלוקי, ולכן יש להסביר בכל מקום. אני לא יודע אם הוא עושה את זה בכל מקום, אבל בוודאי שצריכים להשתדל להסביר את הכפילות. לכן הוא מסביר, ברך אברכך אחת לה ואחת לבן וארבע ארבה אחת לה ואחת לבן. למה באמת כל אחד מקבל ברכה? כי כל אחד יש לו זכות, כי שניהם היו שותפים בעקדה. אבל יצחק היה שקט מאוד. אולי זה... לא, זה אולי הזכות העיקרית שלו. איך להסביר השקט הזה? הסכמה. שתיקה כהודעה. הרי ברור שיצחק אבינו יכול להגיד, אבא, כל הכבוד, אתה תעמוד בניסיון, מה זה קשור אליי? אתה רוצה לעמוד בניסיון? בבקשה. אנחנו קוראים לזה עשר הניסיונות של אברהם אבינו. והנה עכשיו אנחנו רואים שבאמת יש זכויות עצומות ליצחק אבינו שהוא שיתף פעולה והלכו שניהם יחדיו. לכן הברכה מגיעה גם לאב וגם לבן פעמיים. ברור. אומר הרב בביאור, ברך אברכך, נכפלה ברכה לאברהם פעמיים, גם ברך אברכך וגם ארבע ארבה, שתי ברכות, גם ברכה וגם ריבוי. רש"י אינו רואה כאן מקור ופעולה. מקור ופעולה זה כמו הוכח תוכיח, עזוב תעזוב, אלא כדרכו נותן משמעות לכל מילה ומילה. הוא מפרש כי בכל ביטוי כפול ישנן שתי ברכות, אחת לאברהם ואחת ליצחק. ברך אברכך, נראה שהוא עניין חשיבות וגדולה. מה, כלומר, מה ההגדרה של ברכה? חשיבות וגדולה. ומצאנו באברהם שנקרא בהמשך על ידי אנשי חברון נשיא אלוהים אתה בתוכנו. הנה, אנחנו רואים שבאמת אברהם אבינו מקבל חשיבות, שאחר כך הרי יגידו לו בפרק הבא שהוא נחשב לנשיא על כל
אנשי האזור, היינו שנעשה כנשיא, גם יצחק התברך בעושר וגדולה, שנאמר עליו, ויזרע יצחק 100 שערים, ויברכהו אדוני, ויגדל האיש, ויגדל, הכוונה נהיה לחשוב, וילך הלוך וגדל עד כי גדול מאוד. הרבה את זרחה, לאברהם נולד, סליחה, לאברהם נולדו עוד בן, זה עכשיו, עד עכשיו דיברנו לברכה. עכשיו אנחנו מדברים על הריבוי, כי גם זה הוא קיבל, ריבוי לאברהם נולדו עוד בנים מקטורה, וליצחק נולדו יעקב ועשיו. למה זה ברכה? למה זה ברכה שאדם יש לו בנים? לא, תלוי מי הם, זה אחר כך, ויגדלו הנערים. לפני זה עצם הריבוי שאדם זוכה להביא ילדים לעולם, ולא כל הילדים שאדם מביא לעולם יוצאים צדיקים. האם אדם מקיים מצוות פרו ורבו כשהבן שלו לא יהיה בן, נגיד, הגון? ברור שכן. אבל אברהם פק יהיה את המצווה. פק יהיה מצווה אברהם. עכשיו, כמה דובר לא באדם פרטי, אב האומה, אז זה יותר משמעותי אם יש לו ילדים, אין לו ילדים, ואיזה ילדים. זה לא סתם בוא נראה איזה, איך יגדלו. זה לדורות, זה אב האומה. בוא תראה, מה בעצם הרב רוצה כאן להסביר? בוא, לפני שאנחנו מתחילים פילוסופיה, קודם כל צריכים להגיד, רש"י לא בא אלא להסביר פשוטו של מקרא. צריך תמיד לדעת לחלק, אחר כך נתעסק במשמעויות. בוא קודם כל נתעסק בפשט. רש"י ראה קושי בפסוק, הקושי שכל ביטוי הוא כפול. אמר רש"י, אחד לאב ואחד לבן. טוב, שתיים, מה פירוש ברכה, מה פירוש ריבוי? זה הדבר השני שצריך להסביר. אז הסביר הרב כאן בביור שברכה זה חשיבות, מצאנו חשיבות אצל אברהם, מצאנו חשיבות אצל יצחק. מה זה ברכה? ברכה זה תמיד, אני מברך אותך שיהיו לך הרבה. עכשיו זה הפירוש השני, מה פירוש שגם אברהם וגם יצחק זכו בריבוי? אז אתה יכול להגיד, כי באופן פשוט, שבהם יצא עם רב, גם זה נכון. אבל למה הוא לא הלך בכיוון הזה? כי אז לא הייתי רואה מה לאברהם ומה ליצחק. אם אתה אומר שהריבוי זה שיצא עם רב מהם, אז מה זה מהם? זה אברהם הוליד את יצחק ויצחק. לכן הוא מנסה למצוא בכל אחד מהם איפה כאן היה ריבוי. אצל אברהם, כי גם אחרי יצחק נולדו לו בנים מקטורה. למה הוא לא מזכיר את ישמעאל? רצית לשאול. יפה, שלום. כי הוא מדבר על ברכה שמכאן ואילך. אם אתה תדבר איתי על ישמעאל, אתה מדבר על דבר שכבר היה לפני הברכה, לכן אני צריך למצוא חידוש בברכה. במה אני אמצא חידוש? לא, אבל עכשיו הוא מקבל את הברכה. אם אתה כולל את ישמעאל, אתה כולל אותו כשהוא כבר נולד לפני הברכה. אז מה חידשה הברכה? לכן צריך להגיד שהברכה היא מחדשת את הבנים שיש לאברהם מקטורה, שכידוע יש אומרים שזה אגר אחרי שחזרה בתשובה, היא חזרה לאברהם אבינו אחרי שחזרה בתשובה והוא הוליד עוד ממנה בנים נוספים. מי הם הילדים? יש לנו את השמות, אנחנו מוזרים? כן, יודעים, זה כתוב. כן, יודעים. ואותו דבר, עכשיו הוא צריך גם להסביר את הדבר הזה ביחס ליצחק. אז מה הוא אומר? יצחק, אנחנו יודעים שנולדו ממנו שני בנים, שאגב יצחק מאוד אהב את עשיו. זאת אומרת, מבחינתו ברוך שהוא ראה בזה קיום הברכה. יצחק אבינו, כשנולדו לו תאומים, גם יעקב וגם עשיו ויעקב, הוא מבחינתו יצחק רואה בזה ברכה גדולה מאוד.
וכתוב מפורש שהוא אהב את עשיו. זאת אומרת, הוא מבחינתו, זה דברים שקיימו. יופי, הלאה. כן, משה. אולי אפשר לראות דברים קצת אחרת. סך הכל, ההלכה של רש"י, הוא מקשר את הברכה של האב ושל הבן ביחד. זאת אומרת, כשהוא אומר ברך וברכך, הוא אומר אחד לאב ואחד לבן. זאת אומרת שיכול להיות שהברכה, לא רק שלהורים יש לזה ברכה, אלא רק גם שהילדים שממשיכים בדרכם, יש להם גם ברכה. זאת אומרת, יש התמדה, יש כאילו משהו נדחי, וגם בריבוי, ריבוי זה לא ריבוי של חומר, זה ריבוי של הזדמנויות מצוות, וגם גם זה ימשיך אצל הילדים, אז רואים איזה ברכה, כי אפילו אם לאברהם, אני קצת חוזר על מה שנאמר, אם אברהם יש לו הרבה ברכה והרבה ריבוי וזה, ורואים שאחר כך זה מביא לו איזה... תולדה לא כל כך ראויה מבחינתו ומבחינת מעמדו, לא יודע כמה זה ברכה. מצד מי? מצד אברהם. אז מה הברכה היא? הברכה היא שיש קשר בין העם. הברכה, יש ברכה אישית, אבל היא ממש לוקחת את כל האופי שלה שהיא מקושרת לברכה שהיא הולך לבן, שהוא ממשיך את דרכו. בעיון, הרב הולך קצת בכיוון שלך, תסתכל בעיון על ברך הברכה, זה בעמוד השני. בביור פירשתי שישנן כאן שתי ברכות נפרדות, אחת לאב ואחת לבן, וכן משמע מן המזרחי. כלומר, המזרחי זה פרשן של רש"י, רבי אליהו מזרחי. עכשיו, זו גישה אחת, אבל הוא רוצה להביא גישה אחרת. לעניות דעתי נראה היה לפרש בדעת רש"י שמדובר בברכה אחת שהיא משותפת לאב ולבן, כי גם האב מתברך בברכת הבן, שהרי ברא קרעה דאבוה. כלומר, הבן הוא נחשב להמשך של האב. אם כנים דברנו, למדנו כאן על התקיימות אחת ממטרות העקדה, והיא קירוב מוחלט בין אברהם ויצחק עד שיהיו לאחדים. זאת אומרת, אפשר להבין, כמו שאתה אומר, הנה, קיבלת אסמכתא, יש גם מקום לדבר הזה. לי, אני אומר את זה על דעתי, נראה לי שהפירוש הראשון הוא יותר קרוב לפשט של רש"י. כי להגיד, רש"י אומר פירוש, אחת לאב ואחת לבן. עכשיו, השאלה היא אם אתה מבין את זה כשתי ברכות, או אם אתה אומר ברכה אחת שהיא אחת לאב ואחת לבן. כי אתם יודעים שבעברית, אחת לאב ואחת לבן, זה יכול, אפשר להתפרש, זה יכול להתפרש, אותה ברכה שהייתה לאב הייתה לבן. ככה אפשר גם להגיד בעברית. כלומר, לא חייב להיות ושתי ברכות נפרדות, אלא אחת לאב ואחת לבן. אותה ברכה. כן. אז יש שתי גישות, הנה חינמי. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לדבר מאוד קשה. כן. שאלה על כבודו, בתחילת ספר לפניך, ראינו אותה ברכה. וכאן כתוב, ויצחה לגוי גדול, והברכך, ולבית הערכה, וכל מברכך יהיה ברוך, כנכון, ויהיה ברכה. בקיצור, אנחנו רואים חזרה על זה. אז הרב הסביר שכשהוא בירך אותו, זה לשם העתיד. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נותן ברכה, והבן אדם צריך בחיים שלו להצדיק את כל הנתונים שהקדוש ברוך הוא נתן לו על מנת שהוא יצליח. אבל הרי הקדוש ברוך הוא בירך אותו כבר, אז ברור שמי שאלפן הקדוש ברוך הוא זה יקיים. וכאן הוא עמד במציאון, אז למה הכפילות לשון כביכול בין מה שנאמר בהתחלה לזה? הרי הוא הצדיק, אז הברכה יגיע, נגמר. למה היה צריך שוב לברך אותו? בגלל סיבה פשוטה, קיבלנו אישור שהוא עמד בניסיון. אתה מבין מה שאני אומר? אם אתה בא ואתה שם אקדח על הראש של בן אדם ואתה אומר לו תעשה את המצווה הזאת, ברור, ודאי, תעשה את המצווה, אין בעיה.
הוא עשה את המצווה. הוא קוף. אתה שמת לו אקדח על הראש, ואמרת, תעשה את המצווה הזאת, הוא קוף. הוא אנוס. הוא קוף. כוונה, מעשה קוף, ככה קוראים לזה בגמרא. אבל פה, האישור הוא שאברהם עשה את זה מכל הרצון, ויצחק עשה את זה מכל הרצון, לכן יש ברכה. ברכה הכוונה שיש המשך. זה האישור, אתה צודק. באמת, אגב, אם אדם מבין שזה החיים שלו, הוא הבין את כל סוד החיים. קיבלת מראש קרדיט, וכל החיים שלך זה להצדיק את הקרדיט שקיבלת. קיבלת מוח להיות דוקטור, רופא. קיבלת מוח כזה. אתה מבין, אתה זה, יופי. ועכשיו אתה לא רופא, או אתה רופא לא טוב. אתה לא מצדיק את מה שקיבלת. הקדוש ברוך הוא רושם בזבוז. איסור בל תשחית. קיבל כישרון להיות רופא, מתעסק בשטויות ומיץ עגבניות. יכול להיות שהוא לא אשם. הוא אשם. לא. כן. והיהדות שלו. אבל אתה אל תשאר כל החיים שלך ילד של אבא שלך. אתה סליחה אליהו, שלחו אותך לישיבה? כשהיית ילד שלחו אותך לישיבה? לא, לתלמוד תורה. כן, כדי להתכונן לבר מצווה. שלחו אותך לישיבה? איך אתה בכל יום ללמוד תורה? איך? ההורים שלו אשים. לא, עברתי את הניסיון. עברת את הניסיון. חזק וברור. יכול להיות שההורים שהייתי ילד לא נתנו לי האפשרות להתפתח יותר. אבל התגברת על זה. מדליק מה שהוא אומר. בדיוק. הייתי מוכן להיות פרופסור, ואני לא פרופסור. לא, אתה יהודי טוב. לא. לא, זה. אתה מבין מה הזכות שלך. אתה הבנת את הזכויות שלך? יש לך זכויות עצומות. כי כל יהודי שייך לתורה ומצוות. כל יהודי שייך ללימוד תורה. ואיך? אז האדם יגיד, שמה, לא הכניסו אותי לישיבה. מה אני יכול לעשות? אם היו מכניסים אותי לישיבה, קודם כל, גם אלה שנכנסים לישיבה לא תמיד אחר כך ממשיכים ללמוד. אבל אתה עוד יותר, לא הכניסו אותך לישיבה, אבל בשלב מסוים אמרת רק רגע, אליהו, זה יעזור לך שלא שלחו אותך לישיבה? זה לא יעזור לך. עכשיו אתה צריך לממש את מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. הוא נתן לך נשמה שאוהבת תורה וראש שמבין. עובדה שאתה שואל שאלות. אם לא היית מבין, לא היית שואל שאלות. זה סימן שאתה מבין. מה קרה? החלטת להוציא את זה לפועל. זה הניסיון של כל אחד מאיתנו. בכל התחומים. אני נותן את זה כדוגמה, אני יכול להביא את זה כדוגמה אחרת. לא יכול להיות שכל החיים שלו אדם יגיד, זה ההורים שלי, זה ההורים שלי. מה, אנחנו לא בחוג לפסיכולוגיה פה, שכל הזמן זה אבא, זה אמא, סבא, סבתא. פעם אחת תהיה גדול, גם אתה. חוץ מזה, אתה יכול גם נכון שיש מקרים שאפשר ללמד על אני לא אומר שלפעמים אפשר ללמד על אדם זכות. אפשר ללמד עליו זכות. הרמב״ם כותב שייתכן שאדם גם כשהוא יהיה גדול הוא ימשיך בהרגלים הלא טובים והוא כמו אנוס כי הוא התרגל לזה. אבל לא משנה, עכשיו אנחנו חוזרים לאברהם אבינו. ההבנה לגבי אברהם אבינו היא נכונה והפכה לגוי גדול. מה אברהם עכשיו עושה כל החיים שלו? להיות גוי גדול. גדול זה חשוב, גדול זה מי שעומד בניסיונות, גדול זה מי שמבין את התפקיד ואת הייעוד, והוא לא מתעסק במבזבז את הדברים בדברים קטנים. לא, הוא מראה שהוא תפס, והברכה היא, הברכה היא מאשרת. זה מה שעושה הברכה. כשאדם רואה ברכה, כשלפעמים אדם אומר, וואי, אני רואה סימן ברכה. מה זאת אומרת אתה רואה סימן ברכה? אדם, שמכירים את זה, כן?
אדם עושה משהו, אומר, וואי, אני רואה פה סימן ברכה. זאת אומרת, זה מצליח. זה לא סתם. למה פתאום יש סימן ברכה? יש סימן ברכה, כי הברכה היא אישור, ולמה אדם כל כך מחכה לדבר הזה? למה הוא כל כך מחכה לדבר הזה? מוכיח לעצמו שהוא בסדר. כי על ידי זה הוא מקבל את האישור, שהוא עושה את הדבר הנכון. כי אחרת הוא לא היה רואה סימן ברכה. אתה רואה שאנשים מנסים ומשתדלים, לא הולך להם. לא רואה סימן ברכה. ויש רשעים שמצליחים. יופי. יש צדיקים שמצליחים, יש רשעים שמצליחים. נכון. כי הקדוש ברוך הוא, הוא נותן גם להם, הוא נותן להם גם את האפשרות להיכשל, נכון? זה הניסיון הגדול. אבל הרשע, מה? זה לא בטוח שזה לא, זה לא מספיק. לא, זה לא מספיק. אני מסכים איתך. זה לא נכון. זה לא, יש שיטה כזאת בעולם שאם אתה מצליח זה סימן שאתה צודק. אתם מכירים את השיטה הזאת? זה הפרוטסטנטים. הפרוטסטנטים אצלם זה כלל. אם אתה מצליח, סימן שאתה צודק. כן, זה כלל. אם אתה מצליח, סימן שאתה צודק. אבל לא על זה דיברתי. אדם הוא צדיק, אבל למרות שהוא צדיק, הוא צריך סימן ברכה. הוא צריך משהו ש... כי צדיק מחפש להיות תמיד לעשות את הדבר הנכון. זה שיש רשעים שמצליחים, על זה דוד המלך כתב במזמור שיר ליום השבת, איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בפועל רשעים כמו עשב ויציצו כל פועלי אבן. נכון, זה מפתיע שהרשעים מצליחים, זה דבר מפתיע, נכון. אבל אם אתה תבין טוב, אתה גם יודע למה הם מצליחים. לכן אומר דוד המלך, איש בער לא ידע. דוד המלך הוא לא התלונן על זה שזה, מה צריך להילחם? אם רשעים מצליחים, אז נילחם נגד הצלחתם. כן. טוב, בשביל לענות למשה, שמעתי פעם שברכה זה בא מברך, זה אומר ילדים. זאת אומרת, מביאים ילדים. פעם הראשונה הוא קיבל ילדים, פעם השנייה גם כן קיבל ילדים. זה כל פעם, ברכה זה... זה... הבטחה לילדים. טוב, זה מה שבאמת רשי אומר כאן. לא, זה פשוט, אבל למה זה... לא, כי הוא אומר, למה הוא קיבל ברכה פעמיים? מההתחלה, בהתחלה, ילך לך מההתחלה, תקבל... כן. זה מה שהוא אומר, הברכה פעם שנייה, זה באמת, צריך ברכה עד השם, נכון? יש עניין ברכה לפני ברית מילה ואחרי. לא הבנתי. הברכה לפני הברית מילה, הוא קיבל בשיחה לכל גדול. אתה אומר בהיסטוריה של אברהם אבינו שיש ברכה לפני. אני לא רוצה לעשות ברית. ברור, יש ברכה אחרי כל ניסיון. כל ניסיון. גם ברית מילה זה ניסיון. אחרי כל ניסיון, ברור שיש ברכה, כן, שלום. כי קצת מפריע לי קצת את הברכה של אגפה מעל ילדים, אחרי שיש כבר יצחק, מה הברכה שיש בני תורה? מה זה חשוב, חשוב, מה זה טוב, איפה זה ברכה? מה הברכה בזה? לפי שיטתך, מה הברכה בזה? אנחנו לא יודעים בדיוק מה באמת בני תורה יעשו בעולם. אבל אדם, מה שאתה שואל זה כמו שאדם, אשתו הולכת ללדת והוא אומר למיילדת, תשמעי, אני רוצה להגיד לך משהו חד וחלק. את עכשיו הולכת ללדת את אשתי. אם הילד שיוצא הוא צדיק, תודיע לי. אם הילד שיוצא הוא לא צדיק, אני לא בכלל רוצה לשמוע שילדה. וזה בכלל לא מעניין אותי, ואלוואי ולא יוולד. זה לא עובד ככה. אבל ייעוד כבר... זה עובד ככה. אבל ייעוד שלנו פנסתם מדרך יצחק. לא, אבל אני מבין מה שאתה אומר. אתה אומר, אם כבר קיבלת את יצחק... הם לא מיועדים על עם ישראל. לא מיועדים להיות. הם לא יהיו. אז מה?
ולעשות גויים. מה הברכה כאן? אבל זה תפקיד אוניברסלי שיש לו לאברהם. דוגמה. לדוגמה. לדוגמה. השפעתו של אברהם אבינו זה קצת קשור למה שאנחנו הולכים, יפה, מה שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד בהמשך, אני מקווה שנגיע לזה, אני לא יודע, אבל מה שאנחנו הולכים ללמוד בהמשך זה שבעצם השפעתו של אברהם אבינו היא מצד אחד גם להעמיד, זה ברור בעיקר להעמיד את יצחק ולהעמיד גוי גדול עם ישראל, אבל יש השפעה של אברהם אבינו גם בדרכים אחרות נוספות, כי אברהם אבינו ונברכו בך כל משפחות האדמה. אז נכון שזה פחות גלוי לנו, זה פחות ברור לנו במה יכולה להיות השפעה טובה דרך בני כתורה. יכול להיות, אני מסכים. אבל יעקב מזכיר לנו שבאו כל מיני סוגים של אנשים לעולם, ופתאום יום אחרי הרבה דורות פתאום אתה אומר אפה, רות המואביה. רות המואביה? מה רות המואביה? אתה יודע מאיפה היא באה רות המואביה? נכון, נכון. רבות מחשבות בלב איש, ואתה השם יתקום, זה העניין. טוב, הלאה, רש"י הבא. וישב אברהם בבאר שבע, פסוק י"ט, לא ישיבה ממש, שהרי בחברון היה יושב 12 שנים לפני עקדתו של יצחק. יצא מבאר שבע והלך לו לחברון, כמו שנאמר ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים, מרובים משל חברון הראשונים, והם 26 שנה כמו שפירשנו למעלה. טוב, מה רש"י אומר כאן? הוא מסביר לפי דיבור המתחיל וישב אברהם בבאר שבע, נכון? מה הוא בא להסביר? וישב. וישב? מה קושי שמואל? אדם יושב במקום מסוים, כולם מבינים, לא מבין מה הקושי. הוא היה נודד. מה? היה נודד. הוא בא להסביר שאברהם היה נודד. לא, אבל זה דקה, שמואל, כשאני שואל מה רש"י בא להסביר, מה אני שואל? אני שואל מה ראה אברהם אבינו במילים האלו שהוא היה צריך לפרש. לא רוצה עכשיו הסבר, אני רוצה לראות מה השאלה, מה הקושייה, מה הוא בא להסביר, מה לא ברור במילים וישב אברהם באר שבע, לא ברור מה הוא בא להסביר. נכון, כל הכבוד מרדכי, חזק וברור. מה זאת אומרת וישב אברהם בבאר שבע? וכי הוא בא מבאר שבע? הוא לא בא מבאר שבע, הוא לא בא לעקדה מבאר שבע. אברהם אבינו הוא לא בא לעקדה מבאר שבע. מאיפה הוא בא? מחברון, יפה. הוא בא מחברון, הוא בא לעקדה מחברון. פתאום מה אתה אומר אחרי עקדה וישב אברהם באר שבע? מה הקשר? אין קשר. ואז רש"י נותן לנו הסבר מאוד מפתיע. מה ההסבר המאוד מפתיע? לא ישיבה ממש. מה זאת אומרת לא ישיבה ממש? אנחנו אחרי עקדה. הוא זמנית, יופי, זמנית הלך לבאר שבע וחזר לחברון. חזק. זאת אומרת, רש"י אומר, זה סיפור מסובך פה, מאוד מסובך. מה קרה? הוא היה בחברון, מחברון הלך לעקדה. איך אני יודע שהוא היה בחברון? בוודאי. וגם שרה אשתו איפה הייתה? בחברון. לכן הוא חזר לחברון לקבור אותה. נכון? יופי. אז אם כן, הוא היה בחברון, מחברון הולך לירושלים לעקדה, גומר את העקדה, לאן אתה הולך? לבאר שבע. מה באר שבע? מה אתה הולך לעשות בבאר שבע? מה קרה בבאר שבע? לא, אל תחשוב, אני הולך, יש לי משהו לסדר בבאר שבע, ומבאר שבע אני אחזור לחברון. אבל בסדר,
מה זה כל זה? אתה מבין משהו? לא מבין. מה הוא עושה? זה לא ברור, פסוק לא ברור. אומר הרב בביאור, וישב אברהם בהחשבה, איכן גר אברהם אבינו? מאיכן יצא אל העקדה? ולאיכן חזר? בפרק זה לא נאמר מאיכן יצא אברהם, אך נאמר שחזר לבאר שבע וישב בבאר שבע. לכאורה משמע מכאן שמקום מגוריו של אברהם אבינו היה בבאר שבע. הפעם האחרונה בה שמענו על מקום מגוריו של אברהם ובסוף הפרק הקודם, שם נאמר ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. ולכאורה גם מפסוק זה ניתן להבין שאברהם אבינו גר בבאר שבע, שהיה בארץ פלישתים בצאתו אל העקדה. יכולת ככה לחשוב מסוף הפרק הקודם. אמנם כבר ביאר לנו רש"י שאברהם גר בארץ פלישתים 26 שנה בלבד, ו-12 שנה לפני עקדת יצחק עקר אברהם משם וחזר לגור בחברון, העיר בה גר מיד עם כניסתו לארץ תקופה של 20 שנים לפני שעבר לארץ פלישתים. אז אם כן, לכאורה הוא בכלל לא בא, הוא לא בא להקדה מבאר שבע, אלא הוא בא מארץ פלישתים, הוא בא להקדה מחברון, כי אחרי ארץ פלישתים הוא הלך לחברון 12 שנה. וראיה לכך שאברהם גר היה בחברון ניתן להביא מתחילת הפרק הבא, שם מסופר ששרה אמנו מתה בחברון. ובוודאי אברהם ושרה גרו במקום אחד, ברור. אם כן, אברהם גר באותם הימים בחברון, מדוע איפה אין הוא חוזר לשם מיד, אלא הולך תחילה לבאר שבע ואז יושב בבאר שבע? מסביר רש"י כי באמת לא ישב אברהם אבינו בבאר שבע ישיבה של ממש, אלא יצא משם והלך לחברון. אפשר והסכן כששמע על מותה של שרה, אבל אתה לא מסביר לנו למה הוא הלך לבאר שבע. אתה רק מסביר שבאמת רש"י, מה שהסביר עכשיו הרב, למה רש"י נאלץ להגיד שהישיבה בבאר שבע לא הייתה ישיבה ממש. הוא נאלץ להגיד את זה, כי מה פתאום הוא הולך לבאר שבע שזה לא הבית שלו ושרה אמנו לא נמצאת שם? אז לא ברור. אז הוא אומר, לא, תדע לך, הוא עשה עיקוף, הוא מירושלים התכוון להגיע לחברון, אבל דרך באר שבע. כן, למה? זה לא הגיוני. גיאוגרפית זה לא הגיוני. למה? אני לא יודע. זה יבוא עכשיו ההסבר ביום. כן, אליהו. אנחנו יודעים ששרה אמנו מתה בזמן העקדה. נכון. אבל מה שאני לא מבין, למה אברהם אבינו לא חזר לקבור אותה? וכתוב פה, הוא הלך לבאר שבע. נכון. זאת השאלה. עכשיו שאלת את השאלה. כן. גם לגבי, כתוב בישר אברהם אל נעליו אחרי הקדה ויקומו וילכו יחדיו, לא כתוב שחזר יצחק? זה עוד שאלה, זה עוד נושא, בואו לא נערבב דברים. באמת זה נכון גם על יצחק, ומה קורה עם יצחק, זה עוד סיפור. טוב, אז בואו נראה בעיון מה אומר הרב על הנושא הזה. וישב אברהם בבאר שבע, על פירוש זה מתעוררות קושיות רבות. אם מקום מגוריו של אברהם אבינו הוא בחברון, מדוע חזר מן העקדה לבאר שבע? ואם אכן שהה שם זמן מועט, כלומר בבאר שבע הוא רק היה זמן מועט, מדוע כותבת התורה וישב אברהם בבאר שבע? כי בדרך כלל ישיבה היא ישיבה ארוכה. זאת אומרת, ממה נפשך קשה? מה שלא יהיה זה קשה. אם אברהם אבינו בא מחברון, מן הסתם חוזר לחברון לאשתו, לא, חוזר לבאר שבע. אוקיי. מה אתה אומר? לא, חזר לזמן מועט. אז למה אתה כותב וישב אברהם בבאר שבע? זה נקרא זמן מועט, שרש"י צריך להגיד לו במקרה הזה וישב זה זמן מועט. אם זה זמן מועט, מה אומרים?
מה? מה צריך להגיד במקום עבר דבר שבע. ואם אכן שעה שם זמן מועד, מדוע כותב את התורה וישב אברהם בבר שבע? ובכלל, מה הטעם לספר על הליכתו לבר שבע אם יד יצא משם וחזר אל ביתו שבחברון? ובכלל אתה לא אומר לי מה הוא עשה בבר שבע, ולמה אם זה סתם לא יודע מה, בגלל שהיו גמלים רק לבר שבע, בשביל מה אתה צריך לספר לי את זה? זה כמובן לא נכון, זה ברור. כבר כתבנו לאל, הוא נותן פה הסבר, אני כבר אומר לכם, יש לכם שיעורי בית. תדעו לכם, יש לכם שיעורי בית. כבר כתבנו לאל על כך שאברהם חילק את תקופתו בארץ כנען לשני חלקים. החלק בו הוא מפתח את ייחודיותו, כלומר את זהותו. כלומר, את סגולתו. איפה? חברון. והחלק השני בו הוא מתערה באוכלוסייה ובחברה. כלומר, חלק ההשפעה. ישנם שני חלקים בחיים של אברהם אבינו, והאמת שגם שני חלקים בחיים של כל אדם. חלק אחד שהוא קונה את האישיות שלו, חלק שני מתחיל להשפיע. החלק הזה הוא בארץ פלישתים. כשאברהם פתח את אורל שלו, לרב הדרכים, משפיע לעולם, זה היה בחברון. זה היה באלוני ממרי. חברון? כן. נכון? אבל שמה הוא מתחיל, בסוף הוא קיבל מלאכים, הוא עדיין לא משפיע ממש. אבל הוא עשה את זה כדי... הוא רוצה, הוא רוצה. זה סימן שהוא כבר מתחיל בשל לזה. כאשר אברהם חוזר מן העקדה עם נעריו, הוא חוזר אל באר שבע, כי שם הוא ממשיך את קשריו עם החברה ועם העולם שבחוץ. אך עם יצחק הולך אברהם לחברון, שם יקבור את שרה, שם יצווה את יצחק שלא יצא מן הארץ, וממנה את יצחק שימשיך בכך. אך אברהם אבינו עצמו שייך במהותו להשפעה לעולם החיצוני. התורה מספרת שאברהם חוזר עם נעריו יחדיו לבאר שבע, ואף יושב שם ישיבת קבע, משום ששם נמצאת מהותו ותכלית פעולותיו, ושם עיקר עבודתו הרוחנית. אמנם מיקומו הפיזי של אברהם אינו בבאר שבע אלא בחברון, שם גרים אשתו ובנו, ופועל שהייתו בבאר שבע הייתה לזמן מועט בלבד. זה נכון. זאת אומרת, בקיצור, מה שהרב רוצה להגיד ככה, רוצה להגיד שבעצם אברהם אבינו הוא אישיות כפולה, אישיות של חברון ואישיות הוא אישיות של חברון ואישיות של באר שבע. יש לו ישיבה בחברון ויש לו ישיבה בבאר שבע, וכל אחת מן הישיבות האלה למטרה אחרת. לא עכשיו אומרים לנו סדר כרונולוגי של הדברים, לא עכשיו מתחילים לספר לנו, זה חלק מן הביוגרפיה, מן הביוגרפיה של אברהם אבינו. אז הוא עשה ככה ומשם הלך לשם, זה לא הנושא. הנושא הוא מהותי. באים להגיד לנו באופן מהותי, מהותי, מה אברהם אבינו עושה בחיים שלו. יש לו שני מוקדים. מוקד אחד נקרא חברון, ועל המוקד הזה שייכים שרה ויצחק ומערת המכפלה. זה הזהות. יש לו מוקד אחר ששם הוא יושב כשהוא הולך לתת הרצאות, הוא הולך לקרב את העולם. שם הוא עושה את זה בבאר שבע. באר שבע זה איזושהי אוניברסיטה, יש משפיעים, באים, רואים, לומדים ממנו, לא מרגישים
שאברהם אבינו סגור בעולמו. זה ההסבר על שני התזכורת של שני המקומות האלה. ככה אפשר לתרץ מה שבעצם התורה סותמת, כי התורה היא לא מגלה, היא רק אומרת לנו, תדע לך שיש לאברהם אבינו ישיבה בחברון ויש לאברהם אבינו ישיבה בבאר שבע. זה מה שהיא אומרת. לפי הכרונולוגיה יש עליהם. נכון, כן. לא, אני חושב הרב, ההסבר של הרב קצת קשור עם הפסוק הקודם, ויברכו בזרחה כל בריאה הארץ. ואת הברכה שאברהם צריך לתת לכל העולם, כן, הוא רוצה. את זה הוא צריך לתת. כמה הוא רוצה לעשות את זה. נכון. שבת שלום. אנחנו מברכים את הרב שהוא יפה לשלום. אמן.